ספרי לי קצת עלייך. אני האחות של תשפ"ה. היא ברחה מהבלגן, אז באתי לנקות אחריה. בערך. מה את מביאה לתפקיד? אני מביאה את היכולת להכפיל את המחירים, את הפקקים, ואת כמות האנשים שמאשימים את הפוליטיקאים, בלי לשים לב שזה הם שבחרו אותם. מה החולשה שלך? נשברת אחרי שבוע, כמו כל דיאטה אחרי החג. איך את עם לחץ? למשל ביטחוני. לחץ? כפרה. אני כמו כל ישראלי, צורחת, מצייצת, ואז מזמינה טייק-אווי מוגזם. כתבת בקורות חיים שלך שינוי אמיתי. איך? השינוי? יהיה פה יותר יקר, יהיה עוד סבב בחירות, נחליף את הדי-ג'יי, נשאר באותה מסיבה. מה ציפיות השכר? שיחסה משכנתה, פסיכולוג וטיטולים לילד. בקיצור, מדע בדיוני. איפה את רואה את עצמך בעוד שנה? בוועדת חקירה ממלכתית על כל ההבטחות שלא קיימתי. אז למה שנקבל אותך? כי אין לכם ברירה. יותר גרוע מזה לא יכול להיות. שנה טובה, שנה טובה, שנה טובה. שנה טובה, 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 טובה. שנה טובה, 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 שנה טובה, טובה, טובה. שנה טובה, שנה טובה.